ופירש העניין בזוהר בפרשת בראשית דף כ"ה, כי בקרבנו הם יושבים, הערב רב, והם ראשי העם. עכשיו הוא נותן פה כמה מאפיינים מאוד מרתקים, ששוב, אם אנחנו מנתחים את המצב של היום, אתה יכול לראות שהכל כתוב כאן. בקרבנו הם יושבים, הם ראשי העם, והם אותם שאינם מרחמים על ישראל כשרואים אותם בדוחק. וואו, כאן כתובים הכותרות של העיתון של היום. של היום. הם לא מרחמים על ישראל. אני רק אזכיר ככה ברמה של רמז, כולכם שומעים את החדשות. האירוע, שהוא אגב מין דוגמית של מה שקרה בשדה תימן, שבו נכלאו רוצחי הנוח'בה. מתפרצים עם מסכות רעולי פנים, מתנפלים על החיילים ומביאים אותם לדין כי הם חלילה פגעו בזכויות האזרח. הרי מי תובע את זה? האגודה לזכויות האזרח, שזה חלק מאותו ערב רב. זה אגב משחק. זה כאילו, הבג"ץ פונה לארגונים לזכויות האזרח, שיפנו קובלנה לבג"ץ, ואז בג"ץ יהיה לו סיבה להתערב, אבל הם באותו מקום. הם באותו מקום. והם דואגים לרווחתם של הרוצחים האלה, מרחמים על הרוצחים, ומאשימים או מנסים להפליל, לא מנסים, מפלילים, והם גם יפלילו. זה קשור לרצון המתרפס למצוא חן בעיני אומות העולם, ובעצם להיות חלק מאותו רעיון של מגדל בבל ששולט על כל האנשים. אז כתוב פה בפירוש, אינם מרחמים על ישראל, כל חומר הדין, כל תוקף הדין, על היהודים. כלפי הרוצחים האלה עוד לא הוגש אפילו כתב אישום אחד, הם כבר 10 חודשים שם בכלא. הם לא ממהרים. הם גם לא יעמידו אותם לדין כי הם רוצים למצוא חן בעיני האג. אבל על היהודים, שבכלל לא ברור שעשו מעשה לא נכון, בכלל לא ברור, הכל בנוי על איזה תלונה של אחד מהרוצחים עצמו. ועל זה מתבססת כל התביעה של המחלקה המשפטית בצבא ומחוץ לצבא, הנה עכשיו גם זה האזרחי, בג"ץ. אבל אפשר להבין את הדבר הזה? מיעוט שדעותיו רחוקות מרוב הדעות של רוב הציבור, השתלט המיעוט הזה באופן דורסני, אגרסיבי, והוא משליט את רעיונותיו, וצריכים לחיות לפי הרעיונות המטומטמים האלה. זה דבר נורא. זה איום לא פחות, אולי אפילו יותר מהאיום מבחוץ. וצריך להבין מה עומד מאחורי זה. הרצון, מה שעומד מאחורי זה, זה עיקרון השוויון של הגלובליזציה הבינלאומית. כולם אותו דבר. אין הבדל בין רוצח מתועב שעשה את כל הדברים שאני לא רוצה לחזור עליהם בכלל, בשביל לאוקטובר, לבין חייל ששומר עליו. לא רק זה, מהחייל אנחנו דורשים יותר, מעמידים אותו לדין הרבה יותר מהר. אבל זה נובע מאותה תפיסת עולם עקומה, שהיא כפירה טוטלית בריבונו של עולם, מגדל בבל המודרני. אנחנו נקבע, לא אלוקים, לא השכל הישר, ואנחנו נכריח את כולם להתנהל בהתאם למה שאנחנו רוצים. שרייך סוררים, חברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים. צריך להבין, מאחורי הפצ"ר, ומאחורי המערכת המשפטית, ומאחורי הצמרת של צה"ל, יושב הרבה מאוד כסף. הם קונים אותם בכסף. הם לוקחים את המפקדים הבכירים של צה"ל, שהם חושבים שיש להם איזה עתיד בצמרת של צה"ל, ומציעים להם בפרישה, בואו, אנחנו נממן אתכם באוניברסיטאות הכי יוקרתיות בארצות הברית. ובמשך שנה, שנה וחצי, הם שוטפים להם את המוח, וכך הם נהיים שמאלנים שפועלים נגד החיילים ונגד הצבא. קנו אותם, קונים אותם הקרנות של הרשע בארצות הברית, הקרנות של סורוס ושל וקסנר וכל האחרים, הם קונים אותם בכסף, פשוט ממש ככה, וזה מה שכתוב פה. ולכן הם מגינים על הרוצחים, והם נגד היהודים. יתום לא ישפוטו, ראינו היום מי שראה. אתה רואה את האימהות שאיבדו את הילדים שלהם. אתה רואה את הנשים שאיבדו את בעליהם ויש להם ילדים קטנים, יתומים, לא מעניין אותם. הם זכויות, זכויות המחבלים, זה מה שעומד בראש שלהם. יתום לא ישפוטו, ריב אלמנה לא יבוא עליהם. לא רק שלא יבוא עליהם, כשכבר באים אליהם, הם זורקים אותם מבית המשפט כי הם לא רוצים לשמוע ביקורת עליהם, חלילה.
הם רוצים להתנהל לפי שיקול דעתם והסברה שלהם. זוכרים את חוק הסבירות? הסבירות. כי הסברה שלהם היא סברת האמת, נכון? זה הסברה הכי מעוותת בעולם. גלות הערב רב, נמצאת בשיאה. הם השולטים, הם הקובעים, אף אחד. ראש הממשלה לא מעיז, והוא גם לא יכול, כי קבלו אותו. זה מטומטם, אתה נבחרת לפני שנה, יותר משנה, אתה לא יכול לעשות כלום. מה יהיה איתם? לכן, שימו לב, מתחייב פה הנביא, וזה מה שיקרה. אשיבה שופטייך כבראשונה. הקדוש ברוך הוא מתחייב. ויועצייך כבתחילה. אפילו יש התייחסות ליועץ המשפטי. אפילו. אשיבה שופטייך כבראשונה, יועצייך כבתחילה. אחרי כן ייקרא לך עיר הצדק. רק אז תוכלי לחזור ובצדק להיות עיר הצדק ירושלים. קריה נאמנה. ציון במשפט תיפדה ושווה לצדקה.